לוקח זמן להכיר את הפרארי הזאת. אז אני לא ממהר לפני שאני מתחיל לדחוף אותה קדימה. אני רוצה להקשיב לכל הרמזים הקטנים שהיא שולחת, ובכלל לתת לה כבוד. אתה נכנס וברגע הראשון הכל קשה. העגל הוא מתוגבר, לקלאץ' שאתה צריך להכניס את הרגל חזק, הברקס לא מרגיש לך נוח בתוך הרגל. בכלל הדפשות ממוקמות יותר מדי ימינה. ההגה הזה של מומו יושב לך בדיוק במרחב בין הידיים, ושם מצוינת. אין את הכרית אוויר, יש לך רק את הסמל של פרארי, את הסוס הזה שצוחק אליך, ומהר מאוד אתה מרגיש שאתה נוסע במשהו אחר. כל הורדת הילוך כזאת מוסיפה לי עוד שנה לבריאות. הלחיצה על הדפשה מפעילה אצלך משהו בפנים, וזה לא ציני בכלל, זה לא בראש, זה בלב, זה ברגש, זה בבטן, זה תופס אותך, זה מניע אותך, זה מבקש ממך, זה מכתיב לך. מתגנב על הטרף שלו, והטרף לא יודע בכלל שהוא שם. אתה מחכה לרגע הנכון, וכשהרגע הנכון מגיע, התחושה הזאת שאתה יודע שזה יכול לקרות בכל רגע נתון, תחושה של כוח מסמך, הצליל הזה. זה מדהים, פשוט מדהים. 80% מהזמן הייתי לבד, רק אני והאוטו, ואז ברגע אחד, כשהתקרבנו למבצר אנטיפטריס, למועדון החמש שחגג את האירוע שלהם, פתאום הפכתי להיות אחד מתוך נחיל של מכוניות הספנות, כל אחת בצבע אחר, כל אחת בטעם אחר, חלק באים עם הקדילאק הארוכות שלהם וחלק עם הקורבטים, הגיעו האיטלקים עם האלפות והפייטים, והגיעו היגוארים, ופתאום אתה הופך להיות מחובר למאות האנשים שהגיעו לצהריים. אחד, פשוט, בלי יותר מדי פרסום, בלי יותר מדי רעש, לחגוג תרבות מותו. אם יש משהו אחד שהיה קדוש לפרארי, זה מוטוריקה. כי כל השאר לא עניין אותו. עניין אותו לעשות מכוניות שיגרמו לך להבין את משמעות המילה תשוקה. אדוני, אני מצדיע לך. מהיום, גם אני פרארי. ראובן זומר, שהוא איש שכל כולו תשוקה איטלקית, שמקדם כל יום את האהבה לספורט המוטורי, עד כדי כך שהלך והקים מועדון אלפה רומאו קלאסי כדי לחגוג את האהבה שלו.
פתח בפניי את הדלת לאקזוטיקה הפרטית שלו, דבר שלא נעשה בפני אף אדם אחר עד היום. ועל זה, מה אפשר להגיד? תודה שהגשמת לי חלום.